חבר'ה, זה לא אמיר דדון, זה דומה. אמיר אליהו, היה כיף, היום לאן ברחת? שנה שברה לי אובל שלנו, חמסה עליו, הפעם לאריאל. אין שמחה בלי אמיר אליהו, השם יברך אותך, אמיר. הנה יובל, יובל, תראו הוא גדל, שנה שברה. איזה קול, הנה זם, יובל, יש לך שמה. זה ממש יפה. איזה קול, זה שמח. אין אחד שיושב בשקט עם הקול שלך. שתהיה עוברי. אם זה באוכל, אם זה בתפילה, אם זה בית הכנסת. וואי, וואי. עשה את השמח לכולם, גם אנשים שאתה לא מכיר, שם הרמת. והרמת לכולם, גם אחד שלא בא בבר מצווה שעה אחרי יובל, אריאל עלה לתורה, איזה שמח הסתה. נהננו, נהננו, כל המשפחה, כל החברים. בחתונה, בעזרת השם, בחתונה. בחתונה, בעזרת השם. אמן, בעיתו בזמנו. ובבר מצווה של הזה, השלישי, נסגור. כל הנחת התפילים ביום חמישי, אתה רגיל, אתה מרגש, אתה עושה דמעות, אתה עושה את זה מכל הלב. אוי, אוי, אוי. אין פה עניין, יש פה עניין של מקצועיות ומקצוענות נטו ובאהבה, אתה עושה את זה מכל הלב. וזה שתווה את הכל, וכמובן שבת איתנו ביחד עם אריאל. המתוק. החתן. איך הוא היה? היה כיף. הוא היה טוב? ואתה שמח לחברים? כן. על המשפחה. לכל גיל. שיהיה בשעה טובה בעזרת השם. תודה. שמח. תודה רבה. תודה אשריך, שתמשיך לשמח. תודה, תודה. תודה רבה לכם, תודה רבה. תודה. שמחות.